ידידי מסתל אביב, הייסקול רדיו סנטר! ברוכים הבאים, אתם איתנו בגלגלת, ואני וילוז'ני, השדר של החשלת החנה, תהיה איתכם בשעתיים הקרובות. וילוז'ני, תפסיק לפנטז, אנחנו תכף באוויר. אוקיי, סליחה. בוקר טוב. בסדר, שלומך. אני לא מרגיש שאנחנו מצטרפים הפעם על הקבוע של התוכנית. אני מרגיש יותר מדי, אפרופו אנחנו, איפה חוכך חורקת? מוניקה? נו, מה איתה? אז אתה זוכר את הפעם האחרונה שהיינו פה? מהעת שסיפרתי לה שהיא מדברת עברית לא נכון, היא התחרפנה. ואיפה היא? בחוץ. נו, אז תקרא לה. זה קצת בעיה, היא לא מוכנה לדבר. אני אביא אותה. אני מתכנת שואלים אותי. אני מתכנת שואלים את הבלאס, אני פעם מתפקת איזה קול גרל, אני כבר הבנתי שקול גרל בהיברו ספריך, אח שלי אמר לי, רגע, אח שלי! טוב, התוכנית מתחילה בעוד 3, 2, 1. וילוז'ני. הם כינסנו פאנל מיוחד כדי לדון במעלה אודיני 2. הזמנו את מוניקה ואחי החורג אסף, שהיו איתנו בתוכנית הקודמת. אסף, מה דעתך אודיני? הוא השיג לי את המבחן בהיסטוריה, אבל נכשלתי. המורה כתבה, היה לי שזה בגלל שכתבתי דברים עם כמו 750 חלקי 4 בשורש של Y, שזה בכלל לא קשור לאמנציפציה. היא גם אמרה אז שגם אם זה היה למבחן במתמטיקה, התשובה הייתה לא נכונה. בחיים לא ידעתי למה היא התכוונה. ועכשיו נשאל את מוניקה, מה דעתך על אודיני? אני פתחתי שיעור פתיח בהתחלה. מוניקה, תחשבי איתך על זה, פשוט אותך. אני אמרתי שהוא לא הפרך את המוני, אני בחיים לא יוצא עם בחור לא הפרך. למה תקעו אותם שני מפרקים האלה? הלוואי ש... יש לנו אורחת נוספת, שפתאום היום שמכירה טוב מאוד את הדודינים. קבלו את... ברכה. רגע, סליחה, לא, אל תגיד לי ככה, אני רוצה תמיד ש... אני אשבע את כל החברה הזאת. וילוז'ני, אתה נפלא, אתה באמת דר, אתה חלק מפתח שרורים. אתה יודע, גם אני לראית נפלא, נכון? אולי נעשה פעם כושר ביחד. יואו, ברכה, אני כל כך שמחה לפגוש אותך. יואו, גם אני, מי את? אני החברה של וילוז'ני. וילוז'ני? חשבתי שאתה אוהב נשים חוטיות, לא פרחות. אני ידעתי שאתה פרחה, גם אני. נכון, זה נהדר, את קוגר. אל תשימי לב אליה, היא שרוטה. אז ברכה, מה את חושבת על אודיני? הוא נהדר ונפלא, אבל לא רק לא יש כוחות, גם אני יודעת לעשות קסמים. מה? זה אומר שאת יכולה להשיג לי את המבחן בהיסטוריה? נותני! כמה מבחנים אני צריך להשיג לך? רגע, אני מכירה את הכל הזה. בואי נלך איתך לחמן. הודיני! יואו, אני לא יכול יותר.
טוב, אז לסיכום, הודיני, שוב נעלם, ואנחנו צריכים להיפרד מכם. אני מגיע בקובי פרץ, ובמושי פרץ, ובאבי פרץ, ובשיראל, שלא היו איתנו כאן היום, והלוואי שקדמו טיפה לגלגלץ. תוכנית ששודרה בחסות עשה פינלס ובוז'ניצקיז. למה אתה לא מעלה את הציון כבר? תודה לחברי הפאנל ולאקדמיה שבחרה בי לתפקיד הדברי הזה. בי לאוז מי, בי לאוז מי, בי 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 לאוז מי. המלך.